ערב טוב לכולם, אני צדוק אלון, ואני שמח שאתם איתנו בערב הזה שנושאו הוא פרוזה ושירה. אתם יודעים שיהודה עמיחי, המשורר, כתב רומן, וגם לאה גולדברג כתבה רומן. עמוס עוז, הסופר, כתב שירים, וכך גם הסופר הרמן הסה, וכך גם גתה. המחזאים, ברכט וחנוך לוין, כתבו שירה. האם קיים קו מפריד בין פרוזה לשירה? ואם הוא קיים, עד כמה הוא דק ועד כמה הוא עבה? האם צורת ההבאה שבה אנחנו מביאים את עצמנו, שיר או בסיפור, קשורה לתובנה הנפשית שהיוצרים מבקשים לשתף בה את הקוראים? כלומר, האם יש תובנות נפשיות שאין אפשרות למסור אותן אלא בסוגה מסוימת? למשל, אנחנו יודעים שבמוזיקה, המוזיקה מנחילה לנו תובנה שאיננה יכולה להיאמר בשום סוגה אחרת, כזו או אחרת. האם נכון הדבר גם ביחס לשיר? האם אי אפשר להביע בפרוזה את מה שמביע השיר? וכן, שאלה נוספת שכדאי לחשוב עליה היא, מה מסעת נפשו של המשורר? ומה היא מסעת נפשו של הסופר? ביאליק טען פעם כי הפרוזה הנוקשה מכסה את האמת בשכבה דקה של קרח מקפיא וממית. רק כשהקרח נמס יכול המשורר ללכת בצעדים זהירים ולחצות את כל התאום. האומנם? יש כאלה שמבקשים להקביל את הפרוזה לפרי ואת השירה לפרח. ככה צריך להגיד בעברית מה אני אעשה, לפרי ולפרח. כלומר, פרי, פרח. אבל נדמה לי שבזמננו כל ההבחנות האלה הן קצת ארכאיות. יוצרים פורים רבים כותבים גם שירה וגם פרוזה, והגבולות התשתשו לגמרי. הערב יש איתנו שלושה כאלה, שהם משוררים סופרים, או סופרים משוררים, איך שתרצו, ננסה לשמוע מהם איך הם רואים את עצמם, וכיצד הם מגדירים את עצמם. יערה שחורי היא דוקטור לספרות, היא סופרת ועורכת ספרים. ליערה הוענקו מספר פרסים. פרס שרת התרבות והספורט לסופרים בתחילת דרכם, פרס ראש הממשלה לספרות עברית על שם לוי אשכול, פרס ברנשטיין לרומן עברי מקורי, וכולי. ב-2010 התפרסם ספרה הראשון אצבע שן כנף, ספר שירה בהוצאת עם עובד, ולאחר מכן היא פרסמה ספרי פרוזה, שנות החלב שיש בו שלוש נובלות וסיפור קצר, וכן אקווריום, וב-2019 היא פרסמה את ספרה שנות ה-20 בהוצאת כתר שהיה מועמד לפרס ספיר ובכלל ברשימה הקצרה. יערה התחילה עם ספר שירה, וליוותה אותו בשלושה ספרי פרוזה. מעניין יהיה לדעת אם היא תגדיר את עצמה משוררת. איתה גם ננסה לראות אם אין מגבלות מיותרות שהתודעה המחקרית שלה מטילה על יצירתה, ואולי מובילה אותה יותר לסוגת הפרוזה. אודי שרבני הוא סופר ומשורר, ספרו האחרון, אהבתי יותר את החומר המוקדם, הוא ספר שירים שיצא ממש עכשיו לאחרונה בקיבוץ המאוחד. הוא זכה בפרס שרת התרבות למשוררים בתחילת דרכם, והספר השני שלו יש לך בשביל מה נכלל ברשימה ארוכה של פרס ספיר. אודי גם זכה בתחרות הסיפור הקצר של עיתון הארץ. הוא פרסם מספר ספרי פרוזה, למה אתה לא מחייך, יש לך בשביל מה, וכן שיש לך בשביל מה, כבר אמרתי, נכלל ברשימה ארוכה של פרס ספיר, צריך לעשות את זה יותר בקיבוץ המאוחד, וכמו שאמרתי, הוא פרסם לאחרונה ספר שירים, אהבתי יותר את החומר המוקדם שלך, בקיבוץ המאוחד. בשונה מיערה, אודי התחיל בפרוזה ועבר לשירה, ואיתו יהיה מעניין לשמוע האם כשהוא כותב שירה בספר ששמו אהבתי יותר את החומר המוקדם, הוא מרמז משהו על הפרוזה של עצמו ביחס לשירתו. העורך השלישי שלנו הוא צביקה ניר. צביקה הוא סופר, משורר ויושב ראש אגודת הסופרים. ביחד עם חברי הוועד של אגודת הסופרים, במיוחד עם הנהלה המצומצמת, שכוללת את עצמון יניב, את דוקטור דורית זילברמן, את אדיבה גפן ואת המנכ"לית מירה טובל, הם עושים רבות למען הספרות ויוצריה בארץ. הפסטיבל הזה הוא דוגמה מצוינת לכך. צביקה עורך דין, הוא היה חבר במועצת עיריית רמת גן, ואפילו התמודד פעם ראשות העירייה שם. בתקופתו הוא כיהן כראש מנהל תרבות, והוא חידש את פרס רמת ספיר לספרות. אולי צביקה אחר כך תספר לנו מה עלה בגורלו של פרס רמת גן לספרות, מה עלה בגורלו של פרס רמת גן לספרות. כן, צביקה פרסם מספר ספרי פרוזה וספרי שירה, המכנסיים של אבא, שירים לנועה, נעמה ועתליה,
היד שהוציאה אותי להורג, רומן בקיבוץ המיוחד, זמן הלב, גם כן רומן בקיבוץ המיוחד, אמת בקיבוץ המיוחד, ושני ספרי שירה שבאים אחר כך, אות הון, שוב בקיבוץ המיוחד, ואלוהי התשוקות הבוערות, גם בקיבוץ המיוחד. איתו אנחנו נרצה לברר באיזה מידה השקלה והטריה מתחומי עריכת הדין והפוליטיקה מקבלים ביטוי בשירה ובפרוזה שלו. לפני שאני אתחיל ואני אתחיל עם יערה, אני כמובן רוצה לומר לכם שאתם יכולים לשאול אותנו שאלות, וגם האורחים שלנו יכולים לשאול בין עצמם שאלות, וגם מעניין לציין שכולם באים מרקע שונה. יערה היא באה מתחום האקדמיה, אודי בשעתו שיחק כדורגל וכיום הוא בתחומי התסריטאות והמוזיקה, וצביקה מגיע מתחום העשייה הציבורית. כן, יערה, נתחיל איתך. אני מבקש לשאול אותך שאלה כזו. אנחנו יודעים שכתיבה היא בשתי קומות. ברמה הראשונה היא רמת הסיפור או השיר, נכון? ומן הקומה השנייה מביט הסופר או המשורר, אולי גם בעיניים של מבקר. כמובן, כאשר יש שילוב טוב, אז יוצאת היצירה, נובעת היצירה הטובה ביותר. באיזה מידה היכולת שלך להתבונן על היצירה מן הקומה השנייה בעיני חוקרת משפיעה על כתיבתך? והאם המבקרת שבך בוחנת באותה עין ביקורתית את הפרוזה ואת השירה, או שמה היא סלחנית יותר לגבי אחת מן הסוגות? בבקשה, יערה. אוקיי, ערב טוב. אני מן הסתם לא חוקרת את מה שאני כותבת, זאת אומרת, צריך איזשהו מבט ביקורתי על מה שאתה עושה, אני מקווה, נדמה לי. ובו בזמן גם צריך להשאות את המבט הזה, כי אחרת אי אפשר לכתוב שום דבר, או נלטש את אותו משפט ראשון שוב ושוב עד שהוא יהיה מושלם, אבל לא נוכל לעבור למשפט הבא. אז באיזשהו אופן צריך, גם אם יש לנו יותר מכובע אחד, ולכולנו יש יותר מכובע אחד, זה לא משנה בדיוק מאיפה באנו, אנחנו מוכרחים אולי להסיר את הכובעים האלה, כדי שנוכל בכל זאת לכתוב משהו, להשעות רגע את כל המבקרים, את הביקורת הפנימית, שהיא לא בדיוק הדבר הכי פורה לכותב. עכשיו, המאבק שלי, אם יש מאבק, הוא לא בין החוקרת או העורכת לסופרת, הוא פנימי. זאת אומרת, זה איזשהו מאבק תמיד למצוא את המוזיקה הנכונה. דיברת על מוזיקה כמשהו שלא ניתן לתרגום, אבל גם בספרות וגם בשירה בוודאי, הכל מוביל אותנו, הכל בקוף, אבל גם בפרוזה. החיפוש אחרי המוזיקה, במובן שאנחנו נשמע את הדבר ונרגיש שהצליל הוא נכון, כי לדברים יש צלילים ואנחנו מרגישים את הקצב שלהם, זה החיפוש. המטאפורה הארכיטקטונית של הבניין היא יפה, אבל אני אף פעם לא מסתכלת, זאת אומרת, אני האדריכל שבונה ומביט מבחוץ מהקומה השנייה, אני לא יודעת, אני מרגישה שקצת כדי לכתוב אני מוכרחה להיות טיפה טיפשה, במובן הכי טוב של המילה, כי אחרת אני, אם אני אסתכל על צעדי הריקוד שלי, אני אפול, וכך אני אפול, אבל זאת אולי תהיה נפילה אחרת. אז זה מה שנדמה לי, זאת אומרת, כל הזמן תמון כישלון, הרבה סופרים שהתחילו כמשוררים, דיברו על הכישלון שלהם כמשוררים, גם סופרים כמו פוקנר. זאת אומרת, אני לא מרגישה שאני שניהם, אני מרגישה שבשירה יש איזשהו קשר מבחינתי, לי יש קשר מול השירה, לא לשירה קשר מולי. פרוזה זה מקום אחר. אז את משוררת? את חושבת שאת יכולה להגדיר? לא, אני לא חושבת גם שאני משוררת. אני גם אף פעם לא הרגשתי נוח בזה. אני חושבת שפעם ראשונה ששלחתי שירים לכתב עת, אבא שלי, הייתי נערה, כמו שנערים ונערות עושים לפעמים, אבא שלי אמרתי, תכתבי שאת משוררת. אני חושבת שאולי זו הפעם היחידה בחיים שלי שככה כתבתי את זה, אבל להגיד שאת סופרת, זה תואר גדול וזה תואר שלא הרגשתי איתו נוח אף פעם. את מרגישה נוח לשנות את עצמך סופרת. קצת יותר, כן. וכסופרת את אומרת שהתודעה תמיד צריכה להשאיר אותה קצת בצד שלא תעצור אותך בכל מיני דברים שאת רוצה לומר. יפה. אנחנו באים ממי שאנחנו, זאת אומרת, אם אנחנו באים, ההיסטוריה שלנו כוללת גם את מה שעברנו, אבל גם את מה שקראנו. זאת אומרת, אני לא אומרת, שימו את זה בצד, אנחנו תמיד עובדים עם דגמים, אבל אם אני אכתוב, אני אנסה לראות חכמה תוך כדי, הטקסט מת מראש.
כן, יש את העניין הזה של, של הניסיון לזייף ולהוליך שולל את הקורא, אולי ניגע בזה קצת יותר מאוחר. את עצמך מוכר. קודם כל. נכון. קודם כל לשקר לעצמך, כי זה, לא, כי זה לא מעניין. אם לא תכתוב משהו שיש בו חיים, ושיש בו גם את הכישלון הזה, ויש בו גם את, את ההתמודדות עם הזיוף העצמי, והעמדת פנים, שלכולנו, לי יש את זה, אוקיי? לכולנו יש את זה, את המשחק הזה. אם לא תיתן אמת, שזה בעצם מה שאנחנו מחפשים, אז זה לא משנה עם איזה כובע באת. יסגרו את הספר. אני חושב שאני מסכים איתך, ובטח נדבר עם צביקה על ספר שלו שנקרא אמת, שזה באמת הנושא הזה של הולכת שולל, ההונאה העצמית, הונאת הקורא, התרמית העצמית, היא בהחלט קיימת אצל כל כותב. בכל מקרה, אני רוצה, תודה רבה, יערה, נחזור אלייך כמובן בהמשך, אבל אני רוצה כרגע לפנות לאודי. אודי, הספר האחרון שלך בא אחרי ספר פרוזה, הוא נקרא אהבתי יותר את החומר המוקדם. והספר הזה מגלם, שם הספר כבר מגלם בתוכו שאלה מתבקשת מאליה. האם אתה יותר אוהב את חומרי הפרוזה מחומרי השירה? האם בכלל הם דנים בחומרים שונים אצלך, או שמה מדובר באותו חומר, אבל בצורה שונה? קודם כל ערב טוב. אני לא, השם הזה לא התייחס אל מול פרוזה, או בכלל, זה שם של שיר ש... שכתבתי אותו לדעתי קרוב לפני 20 שנה, לקח לו זמן והתבשל בשביל לצאת לספר עם אותו שם. אהבתי יותר את החומר המוקדם שלך, זה בעצם קצת ניצת סיכה בדבר הזה, שלפעמים אנשים אוהבים להגיד משהו, לאו דווקא בגלל שיש להם דעה, אלא כי יש להם, הם רוצים להראות say. עכשיו, say בעברית זה אמירה, אבל זה לא בדיוק אמירה, זה, אני לא יודע אם יש לזה מילה, say. זה בעצם להגיד, ההופעה הייתה טובה, אבל הסאונד היה גרוע. גם אם הסאונד היה טוב, יש את הנגיעה הזאת, או תבקש ממישהו לשאול אותו, ראית אתמול לערוץ 2, הוא יגיד, אין לי טלוויזיה. אתה יכול להגיד, לא, לא ראיתי, אבל הוא יגיד, אין לי טלוויזיה, כדי לתת את הסי וכו'. וזה נמצא בעוד דברים. אני חושב שהרעיון הוא, בשיר הספציפי הזה, הוא קצת יוצר מוקש לקורא, כי בסופו של השיר, מדובר בעצם על, זה מדובר על השיר הזה, שבהם אני, המשורר, אומר, אתם תגידו, תשרקו לי בוז, ותגידו, אהבתי יותר את החומר המוקדם שלך, אבל בעצם, ובשיר הזה אני כותב את כל המהלך, והם לא יודעים שזה נכתב בתקופה של החומר. אז יש שם איזה משחקים. בקשר לשאלה שלך, אם לגבי, אני דווקא התחלתי בשירה, מצאתי איזה מחברת בבית, אחרי ששנים היא עבדה, ואיזה גיל 5-6-7, לא זוכר, ויש שם שירים, כמובן, בכתב דפוס כזה, כמכובד כמובן, אז דווקא התחלתי משירה. מה עוד? מה הייתה השאלה? אז השאלה אם אתה, החומרים שאתה דן בהם, בשירה ובפרוזה, זה אותו חומר, או בשם דואם, מתבטא בתורות אני, תונות, או שישנן תובנות שונות? אין לי, בצורה הכי פשוטה, יש לי משפט, הרבה פעמים יש לי שם לספר לפני הספר, ויש לי שם לשיר לפני השיר, אני נותן לו לשקוע. אמרת לגבי תחרות הסיפור הקצר בארץ, אני זוכר את הסיטואציה שהיה לי את השם של, של הסיפור, ואחרי 9 שנים שהסתובבתי עם השם הזה, בעצם הבנתי על מה הסיפור הזה, כתבתי אותו, ויצא מה שיצא. ההבדל בין שירה לפרוזה אצלי, הוא לא כזה, הוא די כהה, אין לי, אני כותב במקביל, תמיד אני כותב במקביל כמה דברים, ואחרי שאני מחליט שמשהו שיר, אני יכול גם לחתוך אותו ולעשות אותו קטע פרוזה מאיזה משהו. אין לי איזו החלטה נחרצת, ואני חושב שלא צריך. אבידן נראה לי אמר, שיר הוא משהו שאני קובע שהוא שיר או משהו כזה, אז אני אלך עם זה קצת הלאה, אני יודע מה הוא לא שיר. אז נראה לי ששם העניין. על דרך האלימינציה. זה מעניין. אתה יכול להגיד על קטע פרוזה שלך שזה לא שיר. למרות שקורא מהצד יכול להגיד, תשמע, זה שיר מצוין.
כן, אני יכול להגיד את זה, והרבה פעמים אומרים לי, הפוזה שלך היא שירית וההפך. נכון. טוב, מעניין מאוד. תודה רבה, תודה אודי. אנחנו נחזור אליך שמובן בהמשך. צביקה, כבר אמרתי שאחד מספרי הפרוזה שלך נושא את השם, הייתי אומר, הנועז, אמת. וכבר כאן אנחנו רואים את ההשפעה מהמקצוע שלך, שאתה עורך דין, והרי בבית המשפט, אנחנו נדרשים לומר רק את האמת. כמובן ישנה שאלה באיזה מידה אפשר להתקרב עם השפה למציאות, יש איזו טענה שאומרת שתמיד, מה שלא תגיד על המציאות תמיד זה בבחינת שקר, כי זה לא בדיוק בשפת המציאות, זה בשפה אחרת שמתארת את המציאות, ולכן יש פה איזה אי אמת. כל מקרה אני רוצה לקרוא לך ציטוט, מה שמצאתי שאתה אמרת פעם, ואני אצא אחרי זה שתתייחס לזה, אתה אמרת כך, אני מתייסר בכתיבת שיר, אי אפשר לזייף, אתם שדיברנו על זה הערה, אי אפשר לזייף בכתיבת שיר. גיליתי שהרבה יותר קשה לכתוב שירה. אני מתייסר בכתיבה הזאת. כל שיר עובר 20 גלגולים של עריכה חוזרת ונשנית, ולא אחת אני מוצא את עצמי עובר חוויה חושית עם נשימות כבדות וחותכות ודומות. אם כן, באיזה מידה אני רוצה לשאול אותך קצת, גם בצורה פרובוקטיבית, להבנתך, משורר הוא שקרן דובר אמת, זאת כמובן ברוח ההגד מיטב השיר כזבו, ובאיזו מידה הסופר הוא דובר אמת המשקר לנו. בבקשה, זיקה, אתגר. באמת אתגר, ערב טוב. אתה באמת הנחת בפניי קצת שאלות העוסקות בדיאלקטיקה המעניינת של שאלת האמת באומנות. אני לא נוכל לפתוח את כל השאלה, אני רוצה להצביע, להראות לדבר על שני בדים. קודם כל ברמה העקרונית, אני חושב שאי אפשר לדבר באמנות על אמת ושקר. אמנות בכלל וסיפור בפרט. אני חושב שהכל אמת. אותה האמת של הכותב. אולי עם אותה האמת, הכותב מצליחה לעבור אל הקורא, כפי שיערה אמרה בזה. כישרונו של הכותב הוא ביכולתו במרכאות לשכנע באמת שלו את הקוראים. אני רוצה לדבר, אבל ההיבט השני שקשור לספר שלי, נכון, הספר הזה אמת, שזה הרומן השלישי שפרסמתי, דרך אגב הוא היה הרומן הראשון שהבאתי כטיוטה, אבל האוצר קצת חששה מלהוציא אותו, כי אמת תמיד מסוכן, הוא מבוסס על עובדות גרעין אמיתיות, לכן הוא נקרא ככה, אבל אם אתה שמת לב, אם אתה שם לב, אין סימן קריאה ואין סימן שאלה, והמשמעות הוא מבחינתי שהשארתי החלטה לקוראים. ברוב הרומנים שלי, הסוף מה שנהוג לקרוא בלשון עם פתוח, ואני משאיר לקוראים את האפשרות להמשיך אותו, לסגור אותו, או לתמרן איתו ולעשות מה שבא להם. נכון שהשתמשתי בניסיון רב שנים שלי, דווקא במחלקת היסטוריה של צה"ל, כ-35 שנה, שבמהלכן כתבתי וחיפרתי מאות אירועים של קרב ומלחמה, תמיד, תמיד הייתי בטוח שאני כותב את האמת. אחרת הייתי כותב. אבל כפי שאתם יכולים להסיק בדבריי, האמת הזו גם קיבלה פנים אחרות כתוצאה מתחקירים נוספים וחקירות נוספות ועדויות נוספות. אם נוסיף לזה מה שאתה אמרת, את הניסיון המשפטי ואת הלימודי המשפט שלי, אז מי שמפה מהקהל הוא עורך דין, או בתקופה שלי, בשיעור הראשון למדנו את השאלה הנצחית, אמת ויציב מה עדיף, ודשנו בזה רבות, האם האמת היא הדבר המרכזי שלו צריך לשאוף, או שצריך לשאוף ליציבות, וזה חלק מ... אולי גם יש לזה היבטים פוליטיים גם היום. יש הגורסים, בנקודה הזו יש הבדל בלשון הפרוזה ללשון השירה. מנו טועה, סרטר היה זה שהדגים את ההבדל בין בלשונות של השירה והפרוזה במושגים של שקיפות והשתקפות. את מחבר פרוזה, רומן, לדעתו של סרטר, עוסק בשקיפות, פותח חלון, דרכו משקיף הקורא לראות את האמת של הכותב, האמת במרכאות. לשון השיר עוסקת בהשתקפות במרכאות, לשון מראה. דהיינו, המשורר מעלה את שירתו כביטוי להשתקפות שלו. לא בטוח שאם היום סרטר היה חותם על ההבדלים האלה,
וכפי שכבר אמרו קודמיי, נראה לי שנגלה גם בהמשך הערב, הבדלים בין פרוזה לשירה או שיר הולכים ומתשתשים. הולכים להיות יותר, לדעתי, טכניים מאשר מהותיים. בהיבט הזה, אם אני רוצה לחזור לשאלה שלך, לגבי מה יותר קשה לי, כן, הרבה יותר קשה לי לכתוב שיר, לך אגב, במרכאות גם אני כתבתי קודם שירה לפני פרוזה, אבל פרסמתי קודם את הפרוזה אחרי השירה, יותר קשה לי לכתוב שיר, ולהגיע לסופו ולבנות אותו נכון לטעמי, ולא תמיד אני יודע לאן השיר הזה יזרום, ולאן הוא ייקח אותי, הייתי אומר שאני במידה רבה השבוי של השיר, אני אולי כותב אחרת פרוזה, פרוזה אני חייב לומר בדומה למה שאודי אומר, אני גם כן, יש לי שם הרומן בראש, לא תמיד האותות הסכימו לשם שרציתי, כן? אבל יש לי את ההתחלה, ויש לי את הסוף, זה דומה כמו שיער אמרה לאיזשהו מבנה אדריכלי או הנדסי, שאני יודע שבאמצע, במהלך, בתהליך הכתיבה, יכולות להיות כל מיני השתנויות כתוצאה מאיזשהו התפתחות נפשית אצלי. אבל אני די מרשה לעצמי, אני לא אומר לזייף, אני די מרשה לעצמי להשתולל תוך כדי כתיבת הפרוזה, מאשר אני לא מרשה לעצמי ואני לא יכול לעשות בכתיבת השירה. שניתי במידה מסוימת לשאלות שלי. כן, בסדר, יופי, תודה רבה צביקה. יערה, חוזרים אלייך. תראי, לפני שאני אשאל, אני ממש הייתי רוצה, הייתי מבקש ממך לקרוא איזה קטע מיצירה שלך, ולומר כמה מילים. תמיד אני חושב שזה חשוב לשמוע את היוצר, באינטונציה שלו, בקריאה שלו, בדקויות שהוא שם, וגם לשמוע מילה או שתיים על הקטע. בבקשה, יערה. בסדר. אז בחרנו בעצם ביחד, פחות או יותר, קטע מתוך שנות ה-20, שזה הספר האחרון שבנוי כממואר, אומר הכי בסיסית ספר זיכרונות, אבל לא ב-100%, בין רומן לממואר או רומן ממוארי, הוא כתוב בלשון את, כולו, כלומר בגוף שני, ובגלל שדיברנו על הכתיבה, אז בחרתי קטע כזה, נקרא ציפורניים. את רוצה לכתוב, זה הדבר היחיד שברור לך מאז שהיית בת 8, הרצון היחיד ששרד את השנים, שמחזיק את הראש מעל המים. ואם אלה מים, אם זאת בריכה דמעות שמילאת בעצמך, הרי את לאו דווקא אליס, אל כנראה העכבר. ובמקום לטבול במים, נדמה שאת מתרוצצת סביב עצמך כדי להתייבש. על כל דבר שקורה לך את חושבת, זה חומר לכתיבה. אפשר לעשות עם זה משהו. אולי משום כך את כמעט חותמת על חוזה לדירה עם שותף שכל מין בגופך קורא לך להיזהר ממנו. מהעיניים הדלוקות, מהחיוך שהוא מקבל בו את פנייך, עם השותפה השנייה, שנכנסת לרגע ונסוגה לאחור, בלי להתיק ממך מבט, מותירה יבשה של אישה חיוורת וחולנית. שניהם נראים לך כניזונים מעברי אדם קפואים, ובכל זאת את מהססת ולא יוצאת משם יד. הדירה הקרה הזאת, עם הטפט הירוק וכתמי הרטיבות, היא עצמה התפורה המושלמת לעשות מן המציאות משהו זכיר, משהו כתוב. משהו שיצביק את הצ'קים שאת כמעט משאירה בידם. בסופו של דבר את נסוגה ואומרת, אני חשוב, כמו לקוחה שיוצאת מחנות. זה הכל. יפה מאוד, באמת יפה מאוד, יערה. ועכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, גם כן מצאתי באיזה מקום, הבחנה מאוד יפה שלך, איזה דיכוטומיה. היום אנחנו ביום של דיכוטומיות, פרוזה שירה, את עושה איזה הבחנה בין העולם המציאותי הממשי, לבין הספרות, ואני קורא לך ציטוט מדברייך. בהתחלה, ניסיתי להשליך את העולם כדי לקבל את הספרות. ואז כמובן גם להפך. האמנתי שהכתיבה תתאפשר רק כשאשכח את כל מה שלמדתי. אז את מבצעת כאן דיכוטומיה מאוד מעניינת בין העולם לבין הספרות, אבל יש עוד דיכוטומיה קטנה, אני רוצה להשלים את השאלה שמצאתי במקום אחר, שאת אומרת, כל עוד לא הרגשתי שאני מתקרבת למה שאני רוצה, באמת לא היה טעם. אולם אמרת את זה גם היום, אבל כאן זה ממש מנוסח בצורה יפה. ומה שאני רוצה לשאול אותך, זה ספרי לנו קצת על הדיכוטומיות האלה. תנסי לומר לנו, האם הלהט הזה להתקרב למה שאת רוצה ולהצליח ולהביע אותו, הוא מתייחס לשירה ולפרוזה באותה מידה,
אלא אם כן תגידי שאת השירה כבר הורדת מסדר יומך, ולמרות שפרסמת ספר שירה וכו' וכו'. כי לפעמים דווקא בשירה הלהט, הספונטניות היא יותר בראשיתית. כן, קודם כל הדיכוטומיה הזאת, שאומנם אני הצבתי, היא מאוד נוצרית, אני חושבת. אנחנו, לא יודעת למה דווקא את זה אימצתי, אבל הדבר הזה של גמול, ואתה צריך בעצם להקריב כדי לקבל, רק אם ההקרבה תהיה מוחלטת, גם תוכלי לזכות במשהו. אז משהו בסנטימנט הדרמטי כנראה מאוד דיבר אליי תמיד. בסדר, אפשר לעבוד גם עם זה. אני חושבת שהרצון להתקרב זה מה שאנחנו תמיד עושים. מנסים להתקרב ונכשלים, מנסים להגיע לדבר עצמו ורואים שהוא זז, מנסים לכתוב את זה נכון ותוך כדי זה שואלים מה נכון. האמת זה לא אמת ביוגרפית, גם אם אנחנו מתעסקים בביוגרפיה של עצמנו, כי זה לא מספיק מעניין, זה עובר איזשהו עיבוד. וגם מה שצדוק אמרת על להט, אני לא יודעת אם להט הוא בהכרח חייב לבוא בעד בבד עם ספונטניות. זה נכון, אני עדיין כותבת שירה. שיר שאני אקרא לכם אחר כך הוא שיר שנכתב לא מזמן, אני חושבת, אבל סליחה. אני עדיין כותבת שירה, שזו בת שלי הגיעה, סליחה. זה מה שילדים עושים, הם מגיעים. אבל אני צריכה איזשהו רגע רגשי מסוים כדי שהשיר ייכתב. הוא נכתב באמת באיזושהי הלימה לרגש, והפרוזה נוסעת אותי למרחקים יותר ארוכים. אני לא יודעת אם זה, אין בזה להט, זה אולי סוג אחר של להט, אולי זה להט יותר איתי, אולי זה להט שבונה את האור של החיה אחרי שכבר צדנו אותה. ומקווה שבסוף היא גם תנשום. אז זה בשבילי לא אותו דבר. אמנם אני מבינה מה שאודי דיבר עליו, הרגעים האלה שלפעמים משהו יכול להפוך לזה או לזה, זה קרה לי כמה פעמים, כנראה לא באותה אינטנסיביות. אבל שירה מגיעה כמו איזה חרך כזה לתוך העולם, והפרוזה אצלי היא נמשכת. יופי, תודה, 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 הערה ששיתפת אותנו. אודי, אני פונה אליך עכשיו ואבקש גם ממך לקרוא איזה קטע מיצירתך, וגם לספר לנו כמה מילים. טוב, בבקשה. קודם כל נראה לי שזיהיתי את אמא שלי שם. אז זה טוב. אלן, אלן אמא, מה נשמע? אני אוהב אותך. טוב, זה מתוך צריך לעשות את זה יותר, זה הספר. ואני אקרא פשוט, זה ספר שהתחיל באיזה דבר מאוד פשוט, שיש פה איזה שלוש נובלות, אבל הוא התחיל מזה שבאוטובוס לפעמים יצא לי לקרוא ספרים, וזה די שחצני, אני מודע לזה, באופן מאופך, ושמתי לב שאם אני שם את הרגליים על המושב, מקדימה, כמו חורני, אבל מחזיק ספר, אף אחד בעצם לא מדבר איתי, כי אומרים, הוא מחזיק ספר. זה בסדר, הוא יכול לשים את הרגליים. אז זה התחיל מאיזה אנקדוטות כאלה שאספתי, והמשיך בספר, אני אתחיל. אין עצוב מסופר שיודע שספרו נמצא אצל אחר ועדיין לא נקרא. סופרים, כך למדתי עם הזמן, הם אנשים פנקסיים מהם כמוהם, ולא בכדי. אם ביכולתם לאפסן משפטים ומצבים ממדרכות היומיום, הרי שבאותה מידה בראשם שמות של אנשים האוחזים בספר שלהם ועדיין לא קראו בו. עדיף לו לסופר לדעת שספרו נקרא ולא מצא חן בעיני הצד השני מאשר ההמתנה הזו. לא צריך לכתוב ספרים בשביל לדעת את זה, זה קיים גם בכתיפת פרחים ושזירתם. כמובן שאפשר למזער את הנזק הזה אם רק הסופר לא היה עושה את הטעות הגדולה ביותר בעולם הספרות ולתת במתנה את ספרו למכריו. אבל זאת בקשה מוגזמת ולא מציאותית. האדם הכותב רוצה שמכריו יקראו אותו, האדם הכותב רוצה הוכחות לקיומו. האדם הכותב רוצה בתוך תוכו לדעת ברוורס את קוראיו. ידיעת שפת הגוף ותווי פניו של הקוראים הופכים ומתהפכים בראשו של האדם הכותב עד להעמדה הנבחרת. מעבר הזכרות דיזולבי טלוויזיוני מתכנס בתוך עצמו ומשם אל נרקמות פניו של הקורא.
ראיתי כותבי ספרים נתקלים בקירות ולא יוצאים בחיים. הלב רוצה, המוח יודע שהלב רוצה, אבל הגוף הוא שפוסק. ומה מכאן? הסופר העומד מול המחזיק בספר, שלא ידוע אם נקרא מה עליו לעשות. האסטרטגיה שיבחר כותב הספר במקרה שכזה משקפת כמובן את התנהלותו בשלל תחומים אחרים. אם הייתי סופר, הייתי בוחר בישירות. שלום, מה נשמע? קראת כבר? נראה לי שגם אתה. עדיף מאשר משחק בת היענה שבו הנקרא והקורא יכניסו ראשם אל מתחת לאדמה ויסניפו זה מהפו של זה את אותו הריח. עדיף לשים את הדברים על השולחן, ואם אין בנמצא השולחן, עליך לסחוב אותו בכל אשר תלך. ובתוך כך, המטריעים מראש, בהם גלומה הצלת המצב. מה נשמע, עדיין לא קראתי, יאמרו ברגע שיפגשו את הסופר. מה שכאמור עוזר לשבירת המבוכה, אך במקביל מאשרר את הידיעה הברורה. הברורה מאין כמוה, והיא שאותו אחד שקיבל את הספר במתנה הוא אחד שלא רצה בזה, וראה בכך, כבר בפעולה הפיזית שבקבלה, נורה מרצדת שתקבע רק כאשר היא קרה. דבר שמשקף גם אצלו את התנהלותו בשלל תחומים אחרים בחיים. יש אם כן להעריך את כובד המסע שנושא האחר מחזיק הספר. ובכל זאת על כותב הספרים לדעת שלחיים יש חיים, ובהתאם, ספרו על כל אותיותיו יכול לחכות. זוהי בשורה קשה לכותבי הספרים. הידיעה שלאותו אחד המחזיק בספר יש דברים חשובים מהספר שלהם היא בלתי נתפסת. ועד שהיא קרה, אם היא קרה, הרי שמדובר בתהליך המנסה לפלס את דרכו בעולם אל מול המציאות החדשה. וכמו תקופת אבלות, גם לה שלבים משלה. עריכה, עימוד, עיצוב, הדפסה, מפגש. זהו פאזל שחלקיו רבים מהתמונה שעל העטיפה. והנה שניהם, העוקד והנעקד, משקללים צעדיהם במדרכות העיר, ויש והעיר נחצת לשניים בעזרת סימניה. לא הייתי רוצה להיות כותב ספרים, איזה עינוי זה. יפה מאוד, יפה מאוד, מרשים מאוד. אומר לך משהו, אודי, כשאתה קראת, קודם קראת ככה, עלתה בדעתי דיכוטומיה נוספת בין ארס פואטיקה לבין ארס ארס פואטיקה. זאת אומרת, אתה לוקח אותנו עוד קומה לעוד קומה, כמו הדריכל, אבל הדריכל אחר, מסוג שהוא... כן, יש לי את הקטע הזה, לפעמים זה יוצא מזה, וגם הדקונסטרוקציה קצת משתלט עליי, ושבירה, ולעשות הכל נוזל, ושאי אפשר יהיה לאחוז בו. אני מודע לזה, בדברים הטובים של זה, בדברים הלא טובים. אני כן יכול להגיד, מה שירה אמרה לגבי הריקוד, איך זה היה? ריקוד ונופלת? תזכירי, זה היה... עוד בהתאם של המודעות של הדבר הזה, בהתחלה, אם נמשיל את זה לאיזה מישהו רוקד במועדון, אז נגיד והייתי רוקד ויש לי מצלמה עליי, תמיד, ככה נולדתי. בהתחלה הפריע לי שאני רואה את עצמי רוקד תוך כדי ריקוד, אבל עם הזמן הבנתי, וזה עניין של עבודה, באמת משהו רוחני אולי, שאפשר לרקוד בעודך רואה את עצמך רוקד ולהיות בפנים עד הסוף. זאת אומרת, לא, אם עוד פעם נמשיל את זה לענייני הריקוד, לא עושה טייק אוף על ריקוד. אם אתם לפעמים הולכים לחתונות, היום כבר אין, אז יש תמיד זוגות שהם כזה עומדים ברחבה ועושים טייק אוף על ריקוד. הם לא באמת רוקדים. צריך להשיל את זה מעצמך, ולדעת שהמודעות העצמית, היא לא מפריעה אם אתה עובד עליה ונותן לה, כי יש כפתור, אפשר להגיע לכפתור הזה. אז זה גם בין הארס והארס, ארס פואטיקה ומטה, מטה טקסטוריות. יפה מאוד. בכל זאת, אני כן רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה, למרות שחלק מהדברים הסברת, אבל בכל זאת, אני קראתי באיזה מקום שאתה אומר, השפה היא המוזיקה של הכותב. כמובן, יערה דיברה על זה יפה מאוד מקודם, שהמוזיקה נותנת לך את התחושה, רגע, ואתה אומר, גם לשפה יש שפה משלה. שוב, ארס פואטיקה, ארס ארס פואטיקה. אבל מה שמעניין, רגע אודי, אני רוצה לצטט עוד משהו מאוד מעניין שאמרת בהקשר הזה, שאתה מתוודא, ואתה אומר, אני לא יודע להסביר איך לשפה יש שפה משלה. אבל אז אתה מפתיע את כולנו, ואתה אומר, זה כמו לבקש מגיטריסט לנגן בצבע סגול. שכאן אתה פשוט יותר מין דבר מופלא כזה שמבלבל את כולנו. כן, יש, אני חובב... מאוד מושבע של סרטים דוקומנטריים מוזיקליים בכלל,
מה שאני אומר לעצמי, אפילו לא בצניעות, אלא פשוט שאני מנסה לכתוב מוזיקה בכתיבה. אני מנסה שני דברים, למצוא סאונדים ולוקיישנים של מילים. ויש לפעמים מפיקים מוזיקליים, יש אגדות כאלה על שנות ה-70 שהיו באים לגיטריסט ואומרים לו, נגן סגול, נגן עגבנייה. זאת אומרת, יש דברים שאי אפשר להסביר אותם, וגם המטאפורות, זה בדיוק, זה היה החשש שלי מהשיחה הזאת, כי אם אנחנו מתארים הכל והשימוש הוא ממילא מטאפורי, אי אפשר לתאר כתיבה אלא בעזרת המקל שנכנס בגלגלים שלה. וכל הזמן הוויכוח נמצא שם, ואתה מנסה לפתור את זה. יפה מאוד. אני גם קראתי שמכנים אותך, רבים מחבריך, הסופר והמשורר של המוזיקאים. אז גם אתה וגם יערה דיברתם על הנושא הזה של המוזיקה, יש מוזיקה שונה לפרוזה מאשר לשירה. כל מקרה, צביקה, אני מגיע אליך, ובאמת הגיע התור שלך לקרוא לנו משהו מיצירתך, ולומר לנו כמה מילים. בבקשה, צביקה. אמרתי לקרוא קטע מתוך ספרי זמן הלב, ואני אקדים משהו. רגע, צביקה, כן. למה אתה לא עושה בעצם קריינות ברדיו בשביל הכסף? אני עובד רק בהתנדבות. הוצאת אותי עכשיו בכוונה. בכוונה. תחזור ליצירה שלך, צביקה. כן, אני רוצה להעיר שבניגוד לטענת א' ב' יהושע מאמש, מי ששמע את הוויכוח, אני דרך אגב נחשב לסופר צעיר, כל הרומנים שלי, וגם בחלק מהשירה, מהדהדת תיבת התעודה של הספרות העברית לדורותיה, מא' ב' יהושע ועד עגנון. לדוגמה, הבאתי את הקטע הזה מתוך האומן שלי זמן הלב, כמה נקרא הקטע ממנו, שהוא מתכתב עם הבריכה של ביאליק. אני זוכר, ויש בספר הזה הרבה דוגמאות, ביאליק במרכאות מחכב גם בחלקים הסמויים וגם בחלקים הגלויים, הגיבורה קרויה תרזה, למי שמכיר את השיר של ביאליק יודע, אני זוכר את השיחה שהייתה לי עם פרופסור עוזי שביט, שהיה מנכ"ל הקיבוץ המאוחד בזמנו, ואני אמרתי לו, תשמע, אני מוכן להמר, שאותם מבקרים שיקראו את הספר, לא ימצאו את הביאליק הסמוי ברומן שלי. הוא אמר לי, לא ייתכן, לא יכול להיות שיהיה מבקר שלא יגלה את הדברים האלה. לצערי צדקתי. אני רוצה לקרוא את הקטע, מאיפה הוא מתחיל, כי אני לא זוכר כרגע, אתה יכול להגיד לי צדו, כי אני לא רואה את המסך. כן. אוקיי, אני ראיתי יותר למטה. אוקיי, ממרכז הקטע, שהוא יותר רלוונטי לגבי, אני לא רוצה להריץ. הוא יצא מהחדר וסגר את הדלת מאחוריו, מותיר ענני בוסם חריף מהול בריח סבון החצאה, שריחפו ביחד עם המשב הרוח הקליל, נער מבעד החלום. עצים סביב לבית הערכה, השרשו חרישית, ואפשת העלים ברוח התדלגלה לאוזניה. היא לא שמעה דבר תולת שירת ענפים. היא לא הפכה לאחד מעצי האלון ביער העמוק, שבחשכת הליל לא ניתן היה לראות את קצהו. אך חבוי בביתנו של היער, והיה גם היסטורי קטן וצנוע, פרוס מתחת לצילו של אלון עתיק וגבוה, ובעומקו משתעשעים בחמדת גי זהב, ומרקדים בקסקסותיהם הזוהר. ועתה עצמה כבת ים קטנה, פורצת מלב האגם ומקבלת בזרות פתוחות לזריחת החמה. את קרני השמש הנתקדות בענפי היער המסופים כסערותיו של אבשלום. מסתתרת בצילו של עץ האלון מחום הצהריים, ולעת ערב לוחדת את הניצי הכסף הדקים הנשלחים לעברה מהלבנה, ומבקיעים דרכם בינות לעלוות העצים להשתעשע עמה, הרם שובה למעמקי האגם למנוחת הלילה.
איש לא ידע לאיזה מילנות הארץ יחס את התרסה. כל מורה לתנך שהיה לה, דבר וציטט בכל את דברי הנביא ישעיהו בפרק נמטלת, שבו נזכר עץ התרזה נשמח לעץ האלון, והקורץ בינו לתלמיד, ששמו הפרטי או שם משפחתו היה אלון, זב אלון, כזב אלון, ממש זוג משפחיים. זהו, תודה. יפה מאוד, צביקה, אני מוכרח להגיד לך שאני קראתי את הקטע הזה מספר פעמים, ואפשר לחלץ ממנו מספר שירים. ואני אפתיע אותך, יכול להיות שאתה בעצמך, בהמשך הדרך, חילצת ממנו איזה שיר או שניים שאני זוכר, שהם מסתמכים, מתבססים, וזה ממש מזכיר, אתה יודע, ז'אק פריבר, אילמי לקפה, אתה יודע, הוא שם את הקפה, הוא יצא, הוא בא, ממש מבנה של, של שיר, זה קטע יוצא מן הכלל בעיניי. בכל מקרה, אני לא אבטר לך לשאלה, כמובן, ואני אגיד לך כך שאתה, בגלל שאתה בשטח הציבורי, אני שמעתי אותך, הרבה פעמים מתבטא באופן כזה שהציונות לא הייתה יכולה להתממש ללא הספרות והשירה. אתה עורך זיקה משמעותית בין התהוות הציונות לבין חיי הרוח של העם היהודי, כפי שהחיים האלה באו לידי ביטוי בספרות ובשירה. יכול להיות שיש אנשים שאולי הם סוברים שזאת, הייתי אומר, מרחיק לכת לעשות את הקשר הזה, אבל בכל מקרה אני כן יכול להגיד לך שביצירות שלך, אתה מתאר דמויות ציוניות למופת, ממש כך, ואתה גם, כמו שאמרתי, במסלול חייך מבטא ציונות גם בשטח הציבורי, אז הייתי רוצה דווקא כאן קצת לחרוג, לספר לנו קצת על, על הקשר שאתה עושה בין התהוות הציונות לבין השירה והספרות. אמרת משהו מקודם, אבל זה היה על קצה המזלג. אני אמשיך לומר על קצה המזלג, אני חושב. יושבת פה יערה שהיא חוקרת ספרות. אני חושב שאני לא מחדש הרבה אם אני קושר בין הספרות העברית לציונות. בוודאי שאני לא מחדש דבר שאני טוען שהספרות העברית קדמה לציונות. אנשים פה לא כל כך תופצים את זה ויודעים את זה, חושבים שהספרות העברית היא תוצאה של הציונות. האם אנחנו נזכיר את סופרי השכלה, את ילג שכתב יצירות רבות על נושאים תנ"כיים, על נושאים היסטוריים יהודיים, או את השירות מפורסמות, כמו כתבו של יהוד, הפתיחה, שעה עברייה מי ידע חייך, ומוליכה ומובילה אותנו, פעמים, גם היום כשאנחנו מדברים על, על מצבם של אנשים במדינת ישראל, ועוד ועוד. אגב, ילג נפטר בשנת 1892, 5 שנים לפני כינוס הקונגרס הציוני הראשון. מנדלי מוכר ספרים, אפילו ביאלי, נרסם את שירו הראשון אל הציפור, שזה שיר געגועים לארץ ישראל, שנת 1891, 6 שנים לפני הקונגרס הציוני. ברור לי, עוד לי, מעבר לפרשת דרייפוס וספרו המכונן של הרצל מדינת היהודים, דרך אגב נכתב גרמנית, הספרות הייתה לה תשתית רוחנית, בקרקע פוריה לתפיסה הציונית. היא הונחה על ידי כותבים, סופרים ומשוררים שכתבו בעברית. כן אני מאמין שללא התשתית הרוחנית בעברית, לאו דווקא התפילות ולימודי הקודש וכל מה שקשור בזה, דווקא התשתית הזו שהתבטאה אותם שירות של ילג, בפרוזה של מנדלי ושל אחרים, לא הייתה התפיסה המדינית הציונית מצליחה לקוט שורש כל כך חזק. ובתפקידי לפחות, שאני מסתובב ונפגש ומרצה מטעם אגודת הסופרים ומטעמי, אני חוזר וחוזר שאנחנו צריכים לזכור ולהזכיר לעצמנו, השכם והערב, שפגיעה והחלשת הספרות העברית, כפי שבא ידי ביטוי, בעשרות השנים האחרונות, גם באקדמיה וגם בבתי ספר תיכונים ועוד ועוד, הפגיעות האלה עלולות להיות להן תוצאות קשות מאוד לציונות, אפילו הציונות החדשה המותאמת לשנים האחרונות. זה מה שאני חושב באופן כללי מאוד תמציתי. לגבי הספרים שלי או היצירות שלי, תשמע, זה באופן טבעי. אני בן לדור שני לשורדי שואה,
עלינו כמעפילים, עברנו את כל המלחמות, אחי הצעיר נהרג מלחמת יום הכיפורים. באופן טבעי זה הבסיס שממנו אני יונק את השראתי. אלה העובדות אשר מוליכות אותי. אני לא יכול לכתוב דברים אחרים. כל שלב, אני יכול לרענן, אבל אני לא יכול להתנתק, כמו כל אחד מאחד מאיתנו. בדיוק דיברנו בשיחת חולי, נקרא לזה, עם יערה, ודיברנו על שנות ה-20 שלה. זה גם כן חלק מהישות הקיומית שלה, שאי אפשר להתנתק מזה. מכיוון שההיסטוריה שלי היא התגלמות, לדעתי, הציונות, מאז קום המדינה, אפילו קצת לפני כן, כולל השואה, אני לא יכול להתנתק מהעניין הזה. וכל המהלכים בשנים האחרונות של דחיקת העניין, ולומר שהציונות היא זו שהזדה את השפה, והיא זו שבגללה קמה הספרות, אני חושב שזה מוטעה ויכול לגרום לנזקים הרי הספרות. יפה מאוד. אם הייתי קצת חוצפן, הייתי ממליץ לך באמת לכתוב עבודת דוקטורט, ולי לקרוא לעבודת דוקטורט, על כך שבעצם אתה הופך את הסדר, בעצם השירה והפרוזה והספרות העברית, היא בסיס לציונות ולא להפך, שזה... אני לא חושב שאני מקורי בזה, אני לא חושב שאני הראשון והיחידי, אני חושב שאני חלק מקבוצה גדולה מאוד שחושבת כמוני. הערה יכולה להוסיף על זה משהו, אבל אני מרגיש. אוקיי, בכל מקרה זה בהחלט תיאוריה מאוד מעניינת ומאוד מרתקת. אז אנחנו עומדים בזמנים, אני מרגיש שאנחנו ממש עומדים בזמנים בצורה יפה, ואני חושב שנוכל לסיים את הערב בקריאה של שיר. כל אחד מכם, אני מבקש ממנו לקרוא שיר, וכמובן להגיד מילה או שניים, ושוב, יערה. כן. יש שאלות? אוקיי. ואחר כך, כמובן, אם יהיה זמן לשאלות, ניתן גם זמן לשאלות. יערה, בבקשה. האמת שהדיון על הציונות והספרות הוא כן דיון שצריך להתגנס אליו. אחד שאלה בכלל, אנחנו אמורים לדבר על ציונות עכשיו בספרות, או מה אם לספרות יש תפקיד, לא יודעת. לא יודעת זה אומר שכדאי לדבר על זה, אבל בוא נדבר על זה פעם אחרת. אני אקרא שיר מתוך הגיליון האחרון של כתב העת הו, שעוסק בשאלה מהי ספרות, וזה באמת שיר שאין לו ספר. לא יודעת אם יהיה. נקרא האם מלמדת את ביתה. החזזית נצמדת לאבן, הלוויין לכוכב, הלשון רק לנעל. אל תדמי לי. לכיסא ולכלבה, ארבע רגליים, עקומות ומשונות. אל תדמי לי. אם לרוח אין שיניים מתורפת, לא כטעם ולא כמחלה. ברחוב בראש מורכן, שיער רושך סבוך ועד גלויה. זכרי כי לדברים אין ראש ואין זנב. פרפר ידמה לפרח רק בשל חמדת איבר פנימי סמוק מול הבריאות. איש במיטתו משול רק לעצמו המת כל לילה. אל תדמי. לא אבקש ממך תמימות כזאת. תודה רבה, יערה. כששומעים שיר כזה אומרים, תעשי קצת מהפרוזה לכיוון השירה. לא נורא. קצת, תלכי גם קצת לכיוון, תלכי קצת מהפרוזה ותטעי במלשון לטעת בשירה. גם בטעת, בסדר. כן, בסדר גמור. טוב, עכשיו אודי, אתה תקרא לנו איזה שיר? תגיד עליו כמה מילים. כן, זה שיר מהספר, אהבתי יותר את החומר המוקדם שלך, אני אעשה כמו קוטנר בזהו זה. זה בעצם שיר שהוא מלבני, אם אפשר לראות, או אנחנו תכף נשתף את זה. בהתחלה זה היה שבור כדיאלוג, ואז בעצם זה זמן להזכיר את עורך הספר ארז שווייצר, שהיה לי ממש טוב, ואני מצפה לשתף איתו פעולה גם בבאות. אז הוא מלבן את השיר הזה, וזה בעצם דיאלוג. קוראים לו, את יכולה לעשות את זה בשבילי? זה מתחיל. את ישנה? כמעט. את בעיניים פקוחות? כן, עכשיו כן. אני לא מרגיש טוב. מה קרה? אני לא יודע, אני לא מרגיש טוב.
היא מדליקה את מנורת הלילה ורוכנת אליו. מה יש לך? מה אתה מרגיש? אני לא יודע, זה לוחץ. איפה? בכל הגוף, אני לא יודע להסביר. אתה רוצה שאני אתקשר לרופא? לא, זה לא זה. מה זאת אומרת? הוא לא עונה. תענה לי. אני לא מרגיש טוב. אני מתקשרת לרופא. לא. איפה כואב לך? אני לא יודע. היא בודקת את המצח שלו. אין לך חום. אני יודע, את פה? כן, אני פה. היא מלטפת לו את הראש. שמה ידה על אורפו. אני רוצה שלא תלכי לישון. אתה צריך להגיד לי מה איתך. היי, אתה שומע אותי? כן, אני רוצה שלא תלכי לישון. אני פה, לידך. אני רוצה לישון, אבל מה? אתה מפחיד אותי. אני קמה להתקשר ל... לא, זה לא זה. אז מה זה לעזאזל? תענה לי. אני רוצה שתסתכלי עליי. אני מסתכלת, אני פה איתך. אני מתכוון, אני רוצה שתסתכלי עליי עד שירדם. את פה? זאת אומרת, את תהיי פה? אני מפחד לאבד הכל. אני מפחד להירדם. אני רוצה שתסתכלי עליי עד שירדם. את יכולה לעשות את זה? את יכולה לעשות את זה בשבילי? תודה רבה, אודי. בבקשה. מי ששומע את זה מבין בדיוק את איפה הפרוזה והשירה מתרחים, איך אומרים, מתרחים ההדדת, זו בזו. צביקה, עכשיו אתה תקרא לנו שיר ותאמר עליו משהו. אני אקדים ואומר שאני מאוד מחובר לתנך, גם ברומנים שלי, גם בשירה שלי. ובשירה, הדמויות התנכיות, והאירועים התנכיים שאני מתייחס אליהם, כמה גדול הם דמויות, הדמויות לפחות הן דמויות פלויות, צדדיות, אני מנסה להכניס אותם למרכז. אחת הדמויות, אם רואים את השיר, אני לא יודע אם רואים את השיר, אחת הדמויות זה אליעם. אליעם הוא דמות תנכית, דמיוני, זאת אומרת, אני בניתי אותו בדמיוני, בניתי אותה בדמיוני, כל מיני סוגות, חשבתי לכתוב מחזה, חשבתי לכתוב רומן, סיפור קצר, הוא היה אחד מגיבורי דוד, אביה של בת שבע, בנו של אחיתופל, למעשה, הוא היה סבא של שלמה המלך. חשבתי לכתוב רומן, אבל מה לעשות, משה שמיר במרכאות גנב לי, וכתב את כבשת הרש, גיבור הרומן הרי הוא ראייה חיתי, הוא כתב את זה בשפה תנכית שלו. בנוסף, אני מאוד מושפע, וזה מאוד מדבר אליי, אולי גם בגלל העבר שלי, המשפחתי שלי, ביצירות שיש בהן את המוטיב של השיבה המאוחרת. אצל הוריי, והשואה, וחלוך וחצי. אותו גיבור, זאת אומרת שחוזר, אחרי מסע ארוך, אחרי תהליך גדול שעבר בחיים, ומגלה שהכל השתנה, נוף, אנשים, ועל זה אני חייב לומר גם, שמאוד הושפעתי מהשיר של חיים גורי, אודיסס. גם לימדתי אותו, כשלימדתי בהתנדבות, בגימנסיה הרצליה, הספרות, לימדתי את השיר הזה. החלטתי להלביש את המוטיב הזה של השיבה המאוחרת, על אליעם, אותה דמות טרגית, שתובנת בתוכה לטעמי, בניגודים, הרבה קונפליקטים, אולי במידה מסוימת את ההיסטוריה היהודית והישראלית. אני אקרא את השיר בקולי. אליעם, לאו הימים השליך, גופו החלול לחיסן עד נדע, פורק סמוק, לקבר אחיתופל זקנו. תחת גפן סורחת, עת תאנה יבש, כואב בנחלתו שאינה ביתו, נענה עצמו, שתיקה עולה ויורד. אמש, כאשר חלף, בחוצות גילו, יתורי הגבורה, צורים על גבו, יידו תינוקות אבנים לעברו. לא הביט, לא הניף בחרבו, תיק טרנזיט, לוריה מונדי. לכל גיבור מאוחרת שיבתו. אשתו הצרורה הדליקה נר,
ניחא מולו, פת לחם יבשה ומילה אמבט, לא התנתה אמו באהבה, מאז מסר בת שבע איתם היחידה. נאמנותו לאוריה יחטא את עיניו, התנדנד, שותק, עולה ויורד. אבי נשנק בדימותיו, לא בגדתי, נכדי ירש מלוכה. שלף את חרבו, מחולדת מדם, נשק לקצה הלהב, וסובב עליו. הנר קבע. שמו מופיע בספר שמואל ב', ושמט מספר דברי הימים. ההיסטוריה מעדיפה קדים. תודה צביקה, שוב אנחנו רואים את מעגלי הפרוזה, מעגלי השירה, איך הם נכרחים זה בזה, ועכשיו בואו נראה אם יש לנו זמן לשאלות, או יש איזו שאלה, איזו הערה מצד המשתתפים, אם לא, אולי עד שנעלה את השאלות, אולי, אוקיי, בואו נראה את השאלה של, של ניר, שיר הינו, נירית בן דוד, שואלת כך, שיר הינו המעט המחזיק את המרובה. מעניין אותי, דעת היוצרים, מה בין סיפור קצרצר ושיר, אורך השורות, הריתמוס או האמצעים הפיגורטיביים? זאת שאלה באמת טובה מאוד, כי היא מכניסה לנו את הסוגה גם של הסיפור הקצר. מישהו רוצה להתייחס לזה? אני חייב להגיד שאני מודע למשפט הזה שאומר ש... משהו כמו שיר, זה אומר קודם כל למחוק או משהו כזה. אני קצת יוצא נגד זה. אני חושב ששיר, אם הוא דורש את האורך שלו, אז פשוט תן לו. גדולים ממני אמרו את זה, אבל לגבי השאלה עם שורות קצרות או זה, בצורה הכי, הכי פשוטה, המדע על הדף, לפעמים הצורניות, לפעמים היא שעוזרת להבין, כי העיניים הם לא רק עיניים אדריכליות, אלא הם גם עיניים נפשיות שעוברות דרך הצורניות, ולפעמים שיר יכול להיות כמו ציור של רוטקו, או משהו יותר משוגע, יותר פחות מלבני, פחות תחום. שירים של קרואק או לעומת אייקו, שאני לא כזה בקי בזה, אבל עדיין יש את ההבדלים, ובעיקר זה בטן של מי שכותב את זה. יערה, את רוצה לענות? אני אנסה. ההגדרה הזאת של גולדברג, אני חושב שבמחזיק מרובה, באמת מדברת על הצורה והליטוש, ובעצם המתח הזה שיש מין צורה, היא ודאי מדברת על שירה יותר קלאסית. אחת מהצורות הקלאסיות, המתח שיש בין הריתמוס לבין התוכן שהוא כל הזמן נשמר, אבל אני חושבת שאולי נלך רגע מהשלילה, לא כל מה שאנחנו נכתוב בשורות קצרות יהיה שיר. וזה כן, ולכן, נגיד את זה ככה, האורך לא קובע, וגם הצורה לא תמיד קובעת. והשאלה הזאת, מה היא שירה, זה באמת שאלת, היא לא רק שאלה של שיעור א' במבוא לשירה, היא שאלה שאנחנו כל הזמן שואלים כשאנחנו קוראים שירה. והרבה פעמים שיר זה משהו שחומק כשאנחנו עובדים עליו, אם אנחנו כותבים, בעריכה. זאת אומרת, כשאתה מאבד אותו יותר מדי, משייף אותו, השיר מת, או נעלם. זאת אומרת, יש שם את הדבר הזה, לפחות סוג מסוים של שירים שדומה אולי יותר לחלום, שיש בו משהו שמערב בין המודע ללא מודע. סיפור קצר זה ז'אנר בפני עצמו, אני חושבת שיש מקומות שאפשר לראות הלימה בין הדברים, אבל אני לא חושבת שדווקא שם הגבול הוא הגבול הפתוח. יש שירה בפרוזה, יש פרוזה בשירה, אבל נדמה לי שזה נכון שבצורות קצרות הדברים הם יותר דחוסים הרבה פעמים, אבל הכללים האלה כבר נשברו כל כך הרבה פעמים, שאולי באמת אנחנו צריכים לחזור להגדרות, לפחות בשביל התחושה, כמו של אמילי דיקנסון, שהיא יודעת מה זה שירה כשמרגישה
הגולגולת שלה נחתך הקצה העליון של הגולגולת, והקור הזה שהיא חשה, היא יודעת שזה שיר. משהו תחושתי לחלוטין. ולא ממשי וממשי בו זמנית. תודה, יערה. אני רוצה להוסיף, אני כבר זמן רב מערער בשאלה הזו, ואני חושב שהגבולות הושתשו. יש לי גם שיר באחד הספרים שלי, אני יודע שנירית, אם אני לא טועה, היא גם מורה לספרות, והיא ודאי מתאבטת בשאלה הזו, כשאנחנו היינו תלמידים, אני לא יודע אם היום לומדים, למדנו פואמות, למדנו אידיליות. אתה היום קורא את האידיליות של צ'רניחובסקי, אתה בעצם קורא סיפור. שואל את עצמך אם זה בכלל שיר, כי המושג של שיר, כך השתנה, אני שותף להערה, לא במקרה זה הייתה אמילי דיקינסון, שהיא בשלהי התקופה הרומנטית, היא באה על ההתרגשות והצמרמורת, שוחזת אותה כשהיא קוראת שיר, זה רק כשהשיר הוא קצר, כי כשהשיר הוא ארוך, וארוך וארוך, יש בו סוג של סיפור, מהבלדה ועד האידיליה, הקורא מתחיל להרגיש שהוא בעצם קורא סיפור. אנחנו כבר לא כותבים היום, כמעט ולא כותבים היום במשקלים, בחריזה, כן, הגבולות התשתשו. אני רק אספר לכם קוריוז, לקחתי את הפרק הראשון באמת, הספר שלי אמת, והעברתי אותו לשורות פות, הוא יצא כמו שיר ארוך, כמו איזשהו, הייתי אומר, סוג של אידיליה כזו, סוג של רפסודיה, כי זה בעיקר טבע. כך שאני חושב שיש למבנה היום משמעות גדולה מאוד, בעיקר בתקופת הפייסבוק ובתקופת הרשתות החברתיות, שאנשים מעבירים שירים אחד לשני, אין סיכוי להעביר שיר עבר לגודל מסוים, בניגוד לסיפור. ולדעתי זה מה שמתחיל לאט לאט להבחין בין שיר לבין יצירת פרוזה. תודה צביקה, יש לנו זמן לעוד שאלה. איגל, שאלה מאיגל, שאיגל שואל כך, בשנים האחרונות יש תהליכי גלובליזציה שמשפיעים על חיי היום יום, עד כמה ניכרים מוטיבים אלה בשירה, או שמה זה ניכר יותר בפרוזה? שאלה טובה, אני יכול לשער שהאיגל הזה הוא כלכלן, או מישהו שבתחום הפילוסופיה של הכלכלה, כי תהליכי הגלובליזציה יש להם איזשהו היבט כלכלי. שאלה מאוד מעניינת, מישהו רוצה להשיב? תהליכי גלובליזציה, האם הם משפיעים על שירה, על פרוזה, איפה זה ניכר יותר? אין שאלות על ניקוד, משהו? אני לא יודעת, אני יכולה לענות במובן הלא פואטי, את ההיפתחות לעולם, נגיד את זה ככה, הדבר הזה ש... גלובליזציה קשור גם לסחורות, אוקיי? אנחנו תמיד חושבים על שירה כדבר שהוא הפוך מסחורה, וגם על פרוזה בעצם. מצד שני, יש את הדבר הזה של, לא רק של תרגום, אלא תרגום מז'אנר לז'אנר. אם אנחנו מדברים על גלובליזציה באומנות, או בכלל, ונרחיב את זה רגע לבידור, הדבר שאנחנו, היצואנים הכי טובים שלו כרגע זה סדרות, נכון? סדרות בנויות על סיפור. הן לא בנויות בהכרח על סיפור, הן בנויות על תסריט. אנחנו רואים שהרבה מאוד מהסדרות בנויות גם אפילו על עיבודים לספרים. מה זה עושה לנו ככותבים? הרבה פעמים אנשים כבר כותבים מתוך ידיעה שהם רוצים להפוך את זה לסדרה. זאת אומרת שזה השלב הבא, שאותו חומר אמור לעבור כמה גלגולים. ואז השאלה באמת, האם היצירה היא הסיפור? או המילים זה מה שמשמעותי, כי אם המילים כבר מראש אמורות להיות מתורגמות, או להפוך להיות רק דיאלוג ששחקן נושא אותו, אז אולי הן אמורות להיות שקופות. אני חושבת שלזה יש השפעה גדולה, אני רואה את ההשפעה של זה על הפרוזה, גם הקצב הטלוויזיוני, ומצד שני גם הפניית עורף לזה, לנסות לעשות בתוך יצירה משהו שאי אפשר לתרגם אותו לז'אנר אחר. התרגום הוא לא קל. אני לא יודעת אם זה. תודה, יערה. מישהו רוצה עוד להתייחס? אני רוצה לומר, לדעתי, ברמת הספרות, במקרו, הגלובליזציה התחילה בתקופתו של נתן זך. לפני זה, אני חושב, המשוררים, בעיקר, גם כותבי הרומנים, היה להם ב-DNA
את החינוך המזרח אירופאי, את השירה הרוסית, את השירה המזרח אירופאי, והם המשיכו אותה והעבירו אותה לשפה העברית. הם נתן זך באיזשהו מקום, פתח את השירה גם להשפעות אמריקאיות, בדיוק, וזה הלך והתפתח, והיום אני חושב, ישנה תרבותית, יש גלובליזציה. אני חושב, ואני חוזר על זה כל פעם, משורר טוב וסופר טוב לטעמי, ומי שמנסה וגם מכיר טוב את השירה העולמית, את הספרות העולמית. ההשפעה היא הדדית גם שלנו לשם וגם מהעולם אלינו. בהחלט אני חושב שבתחום התרבותי הספרותי, מעבר להשפעה של התרגומים, ישנה השפעה גם על התכנים, ישנה גם השפעה על המבנים, וישנה גלובליזציה, כן. אני רוצה להוסיף בנושא הזה, אם יורשה לי, לא, אני אקרא איזה קטע, מה שאמרתי זה שבעצם מה שיערה אמרה לגבי הסדרות, אז אני רואה את זה גם בספרות של סופרים מקומיים, אני קורא לזה שפתון הכתיבה, זאת אומרת צירופים כמו גיבור מעמד הפועלים נכנסים בכוח לספר רק כדי שיהיה קל לתרגם את זה. working class hero, נשמע טוב. אז זה דוגמאות של דברים שבעצם אנשים עושים, כמו שבטלוויזיה כותבים בשביל שיקנו אותם, אז בספרות עושים את זה בשביל שיתרגמו אותם, או שיעשו אדפטציה לספרים. ועוד דבר מהכיוון השני, אני לא יודע אם זה גלובליזציה, אבל זה קצת בתחום הפסיכולוגיה שמשיק לזה, היום, אם לפני כמה שנים מישהו היה פונה לפסיכולוג שלו ואומר שהוא חלם חלום על בקבוקים, אז הוא היה מתייחס על זה ככה וככה, אבל היום אם מישהו פונה לפסיכולוג שלו ומספר לו חלום על בקבוקים, אז החלום כבר קשור למחזור. זאת אומרת שגם הניתוחים וגם הדברים שאיך שמאגפים את הדברים, הם משתנים והם תוך כדי תנועה. זה הצד השני של הדבר הזה. תודה, אודי. טוב, אני חושב שאנחנו מתקרבים לסיום, לא נראה לי שיש לנו זמן לעוד שאלה, ואני רוצה ממש עוד דקה מזמנכם לומר תודה רבה, תודה ליערה, לאודי, לצביקה, תודה למארגנים, עבודת הסופרים שעשתה פה מעשה יפה ביותר, תודה כמובן לכל המשתתפים שיצפו בנו, תודה לצפריר ולאיתי מאחורי הקלעים, ולפני סיום אני רוצה חצי דקה להעלות איזה הרהור קצר. יהא אשר יהא ההבדל בין פרוזה לשירה, אפשר שהמניע לכתיבה של זו או זו הוא אחד, אותו מניע. מה מניע בן אנוש לכתוב פרוזה, לכתוב שירה? אני חושב שמאחורי כל כתיבה מסתתר רצון של הכותב, וזה רצון שהוא מטאפיזי. אם נרצה, זה הרצון הטוב של עצמו, שעליו דיבר קאנט, הפילוסוף. והרצון הזה מבטא תשוקה להתמדה בישות. התשוקה היא בעצם לזכות, אין את הכותב עצמו ואין את הקורא בחוויית קיום, שאפשר שהחוויה הזאת השתחקה עם ההתמודדות בחיי היומיום. זאת בעצם תשוקה להבין את משמעות הקיום שלנו ולשאוף לכך שהיא תהיה טובה יותר ומאושרת יותר. הרצון הזה להעניק בוער בקריבו של היוצר, כאילו נגלה לו סוד, אם הוא בוער במידה כזו הוא יכול לצאת שיר אגב, במידת הבהירה, והוא חייב להביע אותו, הוא מרגיש שאם הוא לא יביע, תשמט ממנו ההזדמנות. אם הזכרנו את הפילוסוף קאנט, נאמר שישנה עמדה פילוסופית שחושבת שגבולות שפתנו הם גבולות עולמנו, לא דיברנו על זה כאן, על הנושא של השפה, קצת הזכרנו את זה, ויש תפיסה יותר מחמירה, שבעצם העולם כולו עשוי ממילים, וכל הניסיון שלנו לצמצם את הפער בין המציאות לבין תיאור המציאות במילים, הוא בעצם נדון לכישלון. יש עוד דרך אחת, ובזה אני מסיים, פילוסופית, לאפיין את השוני בין הפרוזה לשירה. אפשר לומר שהשירה מבטאת רגשות של צער, של כאב, של שמחת הוויה, שהן נובעות מן ההכרה בחד פעמיות הקיום. כלומר, הקיום הוא חד פעמי, וזה מביא אותנו למחשבה, ואילו הפרוזה יותר מבטאת תובנות שקשורות לקיום חד הפעמיות, לעצם העובדה שקיים משהו, ואין זה כך שאין כלום. שוב, תודה לכולכם. אני רוצה להודות לך, צדוק, על עבודת הרקע, ההכנה, ההנחיה הנעימה, ואני רוצה להודות לכם, חברים, שהשתתפתם איתנו. אני מקווה שהקהל נהנה גם כן,
ואני מחכה לרגע שנפגש ארבעתנו בשש אחרי המלחמה, באיזשהו מקום נחמד, וסיפנתי, ונרים כוס אספרסו. תודה רבה. תודה, תודה לכולם. תודה לכולם.